אז השאלה הזו היא שאלה שלפי האיזי זיהוי שלה, זו שאלה אלגברית מסוג, כלומר איזי סיווג של אי שוויונות. אז בואו נראה אם אנחנו יכולים לפתח את הביטויים האלה כדי לגלות מה מתחייב ומה לא מתחייב. אז קודם כל אומרים לנו ש-x מינוס y גדול מ-0. למה אומרים לנו את זה? איך זה באמת עוזר לנו? אז יש לנו כאן x פלוס y חלקי x מינוס y קטן שווה ל-1. וכשיש לנו אי שוויון עם מכנה, אנחנו רוצים להיפטר מהמכנה, נכון? אנחנו רוצים להגיע למצב של x פלוס y בלי מכנה. האם אנחנו יכולים להכפיל ב-x מינוס y כאשר יש לנו אי שוויון? אם הוא חיובי, אז כן, וזו בדיוק הסיבה שנתנו לנו 0 קטן מ-x מינוס y. אז אנחנו משאירים את הסימן של קטן שווה, וכאן כותבים x מינוס y, שזו התוצאה של ההכפלה במכנה הזה, ואז ה-x וה-x מתבטלים, ואנחנו מגלים ש-y קטן שווה למינוס y. מעבירים אגף, כי זה כמובן אפשר לבצע גם באי שוויונות, ומקבלים 2y קטן שווה ל-0, y קטן שווה ל-0. בוא נסתכל על התשובות. יש את המסקנה שלנו איפשהו בתשובות? לא. לא להתבלבל. יש לנו y קטן מ-0, אבל זה לא קטן שווה. זאת אומרת, לא מתחייב ש-y קטן מ-0. יכול להיות ש-y שווה ל-0. אפשר גם להציב y שווה ל-0 ולראות שזה שווה, שזה עדיין כלומר מתאפשר. כלומר ש-x גדול מ-0, ואנחנו הרי לא יכולים לדעת מהו x, אז זה עדיין אפשרי, x גדול מ-0, כי ה-y הרי הוא 0, וגם כאן זה יצא x חלקי x קטן שווה ל-1, ו-x חלקי x זה באמת 1. הצבנו, לא היינו חייבים בכלל להציב, אבל זה רק אחלה ליתר ביטחון, זה לא 2, התשובה היא 4, אף אחד מהנעל.